טוב, זה סיפור מדהים ביותר על הצלת נפשות כפשוטו ממש. יהודי שעשה אצלנו ברית, זה היה לצערנו הגדול בימים שבהם היו לצערנו הגדול אוטובוסים מתפוצצים בירושלים ופצצות במדרחוב וכולי, מן הסתם כולם זוכרים את התקופה הקשה הזאת. עשינו ברית ליהודי והוא הלך מהברית למדרחוב. את הסיפור הוא סיפר לנו יום אחרי זה כשהוא בא להחליף את התחבושת. וכשהוא הגיע קרוב למדרחוב, הוא עובר ליד מכונית, שהיא נמצאת מצד ימין שלו, בצד שמאל שלו יש קיר של בניין. הוא הולך לאורך הקיר, ובקצה הבניין פונה שמאלה, ובאותו רגע המכונית התפוצצה, בלי שהוא נפגע. וזה היה דקות אחרי שהוא עשה את הברית מילה.